מה שקרה עונה שלא הצלחתי להבקיע בהתחלת השנה, והגול הראשון שלי הופקע במחזור ה-18. ואני חושב שהשער במחזור ה-18 שחרר אותי מכל התסכולים שהיו לי במשך כל העונה והגביר לי את הביטחון. כך שאחרי הגול הראשון הכל היה לי הרבה יותר קל, ואני שמח שהתחלתי להבקיע שערים. וגם אם התרומה שלי לקבוצה הייתה צנועה, אני שמח שזה עזר לקבוצה לזכות באליפות, דבר שכל כך היינו כמהים לו, ודבר שהמועדון לא זכה בו כבר 12 שנה. מסירה מתוחכמת שמגיעה אל שבתאי לוי. במצב טוב מול קליינמן שנכנס לשחק. והכדור הזה בפנים! שער מפתיע מאוד של גיל לנדאו. עוד לא הספיק להתחמם. הוא כבר כבש. אקויז. עכשיו לנדאו, וזה יהיה בפנים, כן. 2-1, גיל לנדאו. עכשיו קצת מסוכנת של עזר. סיני שולח עכשיו את לנדאו, גובר את אביאן, כדור בפנים, וזה שער. 1-0, להפועל תל אביב. ניסה לשלוח את לנדאו. נראה לי שלנדאו עכשיו החלוץ היחיד, עכשיו טעות של מרקוס, מה יהיה כאן? שר! השופט מאשר, לנדאו. מעלה את הפועל ל-3-2, וזה יהיה שער שינוי במחלוקת. אכן שער שנוי במחלוקת זה היה, הנה עוד זווית, גילי לנדאו הייתה או לא הייתה יד? אני רוצה להגיד שזה היה שער של הקשנות, שער שאפיין את צורת המשחק שלי, רק שחק כדור אבוד. הכדור, ראיתי שאני לא יכול להגיע עם הראש, נגעתי ביד. קייסי? אין נבדל, וזהו לנדאו לבד. זו הזדמנות בלתי חוזרת, לנדאו מול ג'רבי, אחד מול אחד, וג'רבי יוצא אליו, לנדאו מול השער, מחטיא! מה היה צריך גיל לנדאו יותר? גיל לנדאו מחליף את יעקב כהן. אני נכנס למשחק, ואז... אני אומר לסיני, כן, רוקס, תן לי כדור אחד, אני מרגיש את זה שאני סתם. במהלך כל השבוע, מה שכן, הוא אמר שהוא יפקיע את שער הניצחון. וזה אמר לזכותו, הוא אמר את זה, ואנחנו יודעים שהוא בכלל לא טועל בהרכב. ואז דובי צועק מטר ממני, אומר לי, גילי, אתה לא זז מהאמצע, זוג צד לצדדים. אני כמו איזה אידיוט. אומר לו, דובי, תהיה רגוע, אני הבטחתי לך, אני אקיים. עוצם עיניים, אחרי כמה שניות ערימה של ילדים עליי, אני מרגיש שהאדמה רואה את זה. כאילו יורם ארבל, פעם ראשונה שאמר בשידור, מספרים שדוביד יושב פה, תופס את הראש חצי מולה ואומר, הוא אמר לי, הוא אמר לי. ואז קונפורטי, לא מחכה שהוא יתעלף, עוזר לו להתעלף, שהוא שופך עליו מים. ואז אחרי חצי שעה, כשמתחיל להיגמר הטירוף במגרש, דוביד בא ומחבק אותי, ובשפה שלו אומר, שיחקת אותה? ובני קונפורטי העוזר שלו בא אליי, נותן לי חיבוק כזה טוב, חיבוק דוב, ואומר לי, יום זה, גם תרנגול עיוור תופס גלגל.